אור זה צורת ביטוי של אנרגיה, ואנרגיה היא צורת ביטוי של אור. וכעת אני רוצה לדבר על משהו שנקרא הדרמה אוניברסלית, ועל כמה חוקים בסיסיים של פיזיקה, שאנחנו יכולים לפגוש אותם גם במטאפיזיקה, וגם בהסתכלות רוחנית על מה שמתרחש אצלנו בחיים, ואת כל הסיפור הזה אנחנו ננסה לטוות ביחד למשהו שנקרא מדיטציית החיוך. אז אני מגיע משיטה שנקראת סוג'וק, סו זה כף יד וג'וק זה כף רגל, ולמעשה בסוג'וק אנחנו נותנים לגוף גירויים, והגוף מחלים בצורה עצמאית. הוא עושה את זה כי הוא יכול. הקו המנחה שמביא לאותו תהליך של ריפוי ספונטני, זה משהו שאנחנו קוראים לו אנרגיית החיים. אנרגיית החיים נמצאת בכל דבר שחי, וגם מחברת בין כל הברואים. אנרגיית החיים היא צורת ביטוי של אור. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על ניסיונות שנעשו בפיזיקה, מתוך ענף הפיזיקה, ניסיונות באור, אנחנו רואים שני דברים מאוד מעניינים. האחד, שכוונת הצופה משפיעה על התוצאה. ודבר שני, שאור לא יכול להיתפס כחלקיק וכגל באותו ניסוי. עוד תופעה שמגיעה מעולם הפיזיקה, החוק השלישי של ניוטון, על כל כוח פעולה יש כוח תגובה. זהה בגודלו ושונה בכיוונו. אותו חוק מביא לאיזושהי מכניקה שגורמת לחיכוך. כשאנחנו נפגוש בהתנגדות, אז ניתקל בחיכוך. ועכשיו אני רוצה לקחת אותנו לתוך החיים, לתוך איזשהו משהו שאנחנו קוראים לו הדרמה האוניברסלית. בדרמה האוניברסלית אנחנו למעשה אומרים שהדבר הזה, הסיפור הזה המופלא שאנחנו קוראים לו חיים, למעשה אנחנו לפעמים מוצאים את עצמנו משחקים באיזשהו, כשחקנים באיזשהו מחזה, עם הרבה מאוד סצנות שנראה כאילו הם נכתבו מראש. עכשיו, כל אחת מהסצנות האלה היא מדויקת על הפרט הכי קטן. כשאנחנו מסתכלים ככה כאל שחקנים בתוך אותו מחזה, זה אומר שיש בעצם מישהו שארגן את המחזה הזה, ולמעשה אנחנו מקבלים כל הזמן הזדמנות להגיב מחדש, ולבחור את התפקיד אותו אנחנו רוצים לשחק במחזה. אבל השלב הראשון זה לשים לב שאנחנו משחקים באיזשהו מחזה. ופה נחזור לכוח הפעולה והתגובה. אנחנו למעשה בראייה רוחנית מגיעים לתופעה הזאת שנקראת חיים, תופעה מופלאה אבל מורכבת, ואנחנו מגיעים בשביל להביא לריפוי. ריפוי של כל מיני פצעים. זאת אומרת שאנחנו ניתקל בסיטואציות שיאפשרו לנו ריפוי. עכשיו, לא תמיד אנחנו רוצים להגיב לסיטואציות, כי אנחנו לא כל כך אוהבים כאב. תזכרו אבל תמיד שמאחורי כאב יש ריפוי, זה משהו שאנחנו מכירים גם היטב בתוך שיטת הסוג'וק, אבל כאב גם גורם לנו לקיבוץ וגורם לנו לרצון לברוח. פעמים רבות אנחנו בורחים לנסיבות חיצוניות בשביל להימנע מהכאב, במיוחד כאב רגשי. אנחנו נחפש אשמים, אנחנו נחפש משהו להתעסק בו, אנחנו נחפש כל מיני דברים חיצוניים שיסיחו את דעתנו, כגון ריצוי, כגון עבודה נוספת, כגון איזושהי הערצה אולי, או אהבה חיצונית. אבל למעשה הכאב הוא נמצא בפנים. וכשאנחנו נמצאים באותו מקום, אנחנו למעשה יכולים לפתוח אותו. כן, זה כל מה שצריך, להשתאות טיפה במקום הכואב. ופה אנחנו מתחברים לאותה תופעה שאנחנו קוראים לה בסוג'וק חיוך. החיוך הוא תדר של שלמות, הוא תדר של חיבור לבריאה. והחיוך למעשה נמצא כאן ועכשיו. מבחינה פיזיולוגית, החיוך גורם להפרשה של אנדורפינים וסרוטונין. הוא גם מדבק, ומחקרים מראים שהוא מעלה את תוחלת החיים בין 8 ל-10 שנים. מבחינה אנרגטית הוא מחבר אותנו לבריאה ולכל מה שחי, כאן ועכשיו. כלומר, החיוך הוא תדר שפותח אותנו, ועוזר לנו להתחבר פנימה.
אנחנו לא יכולים לשלוט בסיטואציות חיצוניות, אנחנו יכולים אבל להשתמש בהם בשביל לפתח מודעות לדינמיקה הפנימית שלנו. ואז באמצעות כוח החיוך, אנחנו יכולים לפתוח את התדר. מתדר של פחד וספק שגורם לתגובה רפלקסיבית של הישרדות, לתדר של פתיחה. זה נקרא אהבה ללא תנאי ואמון, זה מילים קשות, אבל באמצעות החיוך והחיבור לבריאה, החיבור לשלמות של הרגע הזה, שכן אילולא היה מושלם הוא לא היה פה, אנחנו יכולים פשוט לפתוח את התדר. אז מה הכללים שלנו עכשיו לנסות? קודם כל נשימה, כי הבסיס של כל החיים זה נשימה, כדי שתהיה תחלופה של מולקולות, והדבר השני זה חיוך. החיוך הוא תדר של שלמות. אפשר לעשות את זה כל הזמן, בכל רגע נתון, וזה פותח את מנעד התדרים שלכם לבריאה. נסו בעצמכם.